שלום כולם, אני גיא מאופוס. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך מתקינים וורדפרס באופן ידני על השרת שלנו עם ההתקנה המפורסמת שלהם שלוקחת בדיוק 5 דקות, קצת יותר קצת פחות, אל תתפסו אותי במילה. לפני שנתחיל, אנחנו צריכים לוודא קודם כל שיש לנו את הפרטים לחשבון האחסון שלנו. כמו שאתם רואים, יש לי פה דומיין שכבר שמתי בחשבון האחסון, wordpress.support.net. זה מערכת שנקראת פלסק, יכול להיות שלכם cPanel או כל מערכת אחרת של השירות אחסון שלכם. בכל אחד הכפתורים קצת שונים, אבל בעיקרון זה אותו דבר. לפני שנתחיל, נפתח מסד נתונים או דאטאבייס. נלחץ פה Add New. כמו שאתם רואים אצלי, זה נותן לי כבר ברירת מחדל את הפתיחה שלו, לכן כרגע לצורך ההדגמה נקרא לזה Admin Site. לכל דאטאבייס צריך שגם יהיה דאטאבייס יוזר שמתקשר איתו, לכן גם פה קוראים לו Admin ונקרא לו User כדי לפשט את העניינים. כמובן שאתם תיתנו להם שמות קצת יותר מסובכים כדי שלא יפרצו לכם סתם. וניתן לו איזושהי סיסמה, ניקח, נעתיק אותה. כמובן שאת כל הפרטים האלה תרשמו בצד ותזכרו אותם כדי שנוכל לשים אותם יותר מאוחר בשלבי ההתקנה. נלחץ על OK. כרגע אתם רואים שיש לי פה בעצם את הדאטאבייס שפתחתי והוא נמצא לי בשרת. אחרי שפתחנו, נלך לאתר כדי להוריד את הוורדפרס בעברית. אם אתם רוצים את הוורדפרס באנגלית, פשוט נכנסים ל-wordpress.org ומבצעים את אותם שלבים אחד לאחד, רק שאני כרגע פה מתקין את הוורדפרס בעברית. כמו שאתם רואים, נכנסתי לאתר שנקרא he.wordpress.org. הלינק הזה יהיה גם מתחת לסרטון שלנו וגם אצלנו באתר. נלחץ פה על כפתור ההורדה והקבצים יורדים אלינו למחשב. סיימנו, אני שם אותם באיזושהי ספרייה על ההארד-דיסק במחשב ונפתח את הקובץ זיפ הזה. אחרי שהוא סיים, ניתן לראות שהוא פתח ספרייה שנקראת וורדפרס, שבה יש כל מיני קבצים וכמה ספריות. הקובץ שמעניין אותנו, שאותו אנחנו רוצים לערוך, נקרא wp-config-sample. אפשר לפתוח אותו או עם תוכנה ייעודית שנקראת Dreamweaver של אדובי, שהיא תוכנה לעריכת קוד, או עם הכתבן של הווינדוס שלנו. נפתח את זה עם הנוטפד, ויפתח לנו החלון הזה עם כל מיני קודים ושורות מוזרות באנגלית. מה שאותנו מעניין כרגע זה Database Name, Database Username ו-Database Password. נרשום כאן את מה שבחרתי מקודם, שזה admin תחתון site, admin תחתון user וסיסמה. דבר חשוב, רוב השרתי אחסון עובדים עם דאטאבייס שהוא נמצא בשרת בלוקלהוסט. ישנם שרתים שעובדים בצורה אחרת, לכן אם זה לא עובד לכם, תיצרו קשר עם ספק האחסון שלכם והוא ייתן לכם את הפרטים האלו. אחרי שסיימנו, אני לוחץ על Save As או שמור בשם, ואני מוחק את המקף האחרון באסמפל, משאיר את זה רק wp-config. חשוב מאוד, מאחר ואנחנו בכתבן, ללחוץ .php. Save, ונסגור. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש לי פה קובץ נוסף שנקרא wp-config בלי הסמפל, שאותו ערכנו. אחרי שסיימנו, נבחר את כל הקבצים, נבצע לזה קובץ זיפ, שנקרא כרגע וורדפרס, השם כרגע לא משנה. וקיבצנו את הקבצים. אני מעלה אותם בצורת זיפ, מאחר ויש פה המון קבצים, וזה סתם ייקח הרבה זמן, לכן אני מעדיף להעלות את זה בקובץ אחד ולפתוח את זה בשרת, מיד גם תראו איך. ניכנס לחשבון האחסון שלי, נחפש את הפייל מנג'ר, שזה בעצם הקבצים של השרת, איפה שהאתר שלי יושב, ואנחנו תמיד נעלה את הקבצים לספרייה הראשית שנקראת HTTP Docs או Public HTML, תלוי איפה אתם מאוחסנים. תמיד אתם תוכלו לדעת שזה ספרייה שיש בה קובץ שנקרא Index HTML. ברגע שיש לי HTTP Docs ו-Index HTML אני במקום הנכון. ניקח את הקובץ זיפ שלנו, נגרור אותו לחלון. יש חשבונות אחסון שיש כפתור של להעלות קבצים, זה משתנה בין אחד לאחד, אבל העיקרון הוא אותו דבר. זהו, הקובץ עלה. מה שעכשיו נשאר לי לעשות זה בעצם לפתוח את הקובץ זיפ, שזה Extract Files. אין לי צורך לדרוס קבצים קיימים, לוחץ על OK.
ואתם רואים שכל הקבצים כרגע נמצאים אצלי בשרת. לפני שנמחק את הקובץ זיפ נוודא רק שעשינו את זה נכון. אני הולך לדומיין שלי, כמו שאתם רואים זה הדף שמקודם היה פה, הדף דוגמה. ברגע שאני אעשה רענון, אם עשינו את הכל נכון, אנחנו נגיע לעמוד ההתקנה. כותרת האתר נקרא לו אתר ההדרכה שלנו, שם משתמש, אל תיתנו לזה אדמין, אדמין זה השם ברירת מחדל של התקנות האוטומטיות, לכן אנחנו ניתן לו שם אחר, אני אקרא לזה אופוס, או שתוכלו לקרוא לזה בכל דבר אחר, רק אל תעשו להאקרים חיים קלים. סיסמה, ניתן איזושהי סיסמה חזקה. כתובת אימייל, אני אתן את הכתובת שלנו. כמובן שתשימו פה כתובת מייל של הבעלים של האתר, או כתובת מייל אחרת שאתם יודעים שיש לכם גישה אליה, כדי שבמידה ותשכחו את הסיסמה, תמיד תוכלו לשחזר. והחלק האחרון זה נראות. מה זה אומר? במידה ואנחנו עובדים על אתר שהוא בשלבי בנייה, או אתר שאנחנו בעצם כרגע מעתיקים אתר אחר ומעבירים אותו לוורדפרס, עדיף לא לסמן את אביב, ואז למעשה כרגע אנחנו מונעים ממנוע חיפוש לבדוק ולסרוק את האתר. חשוב לציין רק שזה ברירה של המערכת, גוגל ובינג לא חייבים להתייחס לזה. בכל מקרה אנחנו תמיד נבטל את האפשרות הזאת, תמיד אפשר להפעיל אותה אחר כך דרך הוורדפרס עצמו כשנסיים לבנות את האתר. ברגע שסיימנו את הכל אני אלחץ על התקנת וורדפרס. אם עשינו הכל נכון, נרשום לי התקנה שלמה, הוא מציג לי את שם המשתמש והסיסמה כמובן לא מוצגת. אני אלחץ להתחבר ונגיע ללוח ההתחברות, ניתן את השם משתמש, את הסיסמה, כמובן שיזכור אותי, ויתחבר. כמו שאתם רואים, הגענו למערכת ניהול התוכן שלנו, לוורדפרס, בעצם לבק אופיס. ואם אני אכנס לאתר שלנו, יכולו לראות שיש פה את הוורדפרס הברירת מחדל עם ההגדרות הברירת מחדל הראשוניות שלו. זהו, תודה רבה שהייתם איתי ומקווה שלמדתם. נתראה בסרטון הבא. להתראות.